אני הוא פח הניירות, שלום נעים מאוד, עיתון ישן או דף נייר אוכל בתיאבון, וכל פיסת נייר שתשימו בתוכי תהפוך במהירות לנייר חדש נקי. לה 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 אני הוא פח הבקבוקים, אז מה אני אוהב? כל כלי עשוי מפלסטיק ישמח את הלב. ותשימו זכוכיות מכל מיני צורות, אני אוהב אותן מאוד, שלמות וגם שבורות. לא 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 לא